אני זוכר שפתחנו את הבית כנסת בערך 10 משפחות בחדר עגלות. היינו ממש קצת אנשים והיה לנו עבודה קשה, וידענו שאנחנו מניחים פה יסודות למשהו הרבה יותר גדול. אני זוכר שפתחנו את זה באלול, היה לנו מניין בימים נוראים, היינו ממש מניין מצומצם, הבאתי את השוור שלי עם כל הגיסים שלי, כולם היו שם חזנים ואחראים, והיינו בקושי 13 איש, וידענו שככה אנחנו מתחילים, וההמשך יהיה ממש גדול מאוד. הצטרפתי לקהילה לא מזמן, אבל אני מודה לקדוש ברוך הוא על כל יום, בלי לדעת, הגעתי לקהילה מיוחדת של אנשים מרשומיים, עובדי השם, אברכים, כולם ברמה וכולם ביחד. יש לנו במינן אשכנז המון פעילות לילדים. בתוך פחות מ4 שנים אנחנו הכפלנו כמעט פי 4 ילדים שמשתתפים באבות בונים, וזה הגיע למצב שפשוט אין מקום לשבת, חייבים לעבור למקום גדול, מרווח, שיהיה מקום לכולם. הקהילה שלנו היא מאוד מיוחדת, שלא אומר אפילו נדירה. יש פה מקבץ של אנשים מאוד איכותיים, שכולם מחוברים אחד לשני, מחוברים למקום. הדבר הבסיסי ביותר שדרוש לנו, ובעיקר לילדים שלנו, להיות מחוברים למקום, ומחוברים לתפילה, לתורה, זה שלילד יהיה מקום קבוע, שיהיה לו מקום יציב. בסוף זה האינטרס החיוני של כולנו. אנחנו נמצאים פה בבית כנסת שאנחנו בונים. רק לפני שנה יצאנו לדרך, וממש יש פה חלום שהפך למציאות. כפי שאפשר לראות בית הכנסת והתחילו לבוש צורה. בצד ימין פה, מה שרואים זה הקירות, בעזרת השם המדרגות, לעלות לקומה השנייה, לעזרת נשים ולאולם. מה שרואים זה הממד, זה החדר של הרב העתידי בעזרת השם. פה בעזרת השם תהיה שירותים, 10 תאים, מרווחים, מסודרים, כל מה שצריך. פה זה הבית שני לכל התפילות, בית שני גדול, מספיק מקום. פה בעזרת השם יהיה הבית שלישי, מניינים נוספים, וכאן בדיוק פה הולך להיות המטבח. יש מטבח לשבתות ויש מטבחון לקפה וכל מה שצריך בצורה מסודרת, מושקע, מתוכנן לפרטי פרטים. כאן, לפני שנכנסים לבית מדרש, יש את הכיור לנטילת ידיים, וכאן הכניסה הראשית לבית מדרש. כאן זה הבית מדרש הגדול, ברוך השם 240 מקומות, שאמור להספיק לכל הצרכים של הקהילה, לשנים הבאות, בשבתות, בחגים, יהיה מספיק מקום בשפע לכולם. אפשר לראות תקרה גבוהה, חלונות, כל מה שצריך כיאה וכראוי לבית השם, בניין קבע, שיהיה לנו ולילדים שלנו נוח וכיף לבוא להתפלל בבית מדרש. אנחנו נמצאים פה באתר בנייה, רואים פה את הגודל, הושקע פה המון עבודה, המון שעות עבודה, קרוב ל4 מיליון שקל, הושקע פה עד היום. יש פה את כל הנתונים בעצם עכשיו, מכאן והלאה, תוך תקופה לא ארוכה, לסיים את הבנייה. ברגע שנעבור לפה, נשווה את שמחת תורה שנה שעברה, שהיה לנו צפוף מאוד, לשמחת תורה שנה הבאה, שאנחנו כבר נוכל להיות פה במבנה הזה. זה עניין של מהרגע שהציבור יירתם ויקח שותפות פה בבנייה, לגייס את הכסף, נוכל תוך מספר חודשים כבר להיות בפנים. מה שמפריד בינינו לבין כניסה למבנה המרווח והגדול הזה, זה סכום של קרוב ל4 מיליון שקל, שצריך להשקיע פה בהכל, יש עוד תקרה, חשמל, אינסטלציה, ריצוף, עוד הרבה פרטים. יכולת להגיע לסכום כזה גבוה מהלוואות היא לא הגיונית. האופציה היחידה שנשארה ריאלית, שכל משפחה בקהילה תיקח על עצמה שותפות, להביא מזומן 50,000 שקל, כדי שנוכל בעצם להשלים את הבנייה ולהיכנס לפה, למקום המרווח והעצום הזה. וברור לכולנו שכל מי שיקח שותפות פה בזכויות העצומות של הבנייה, הזכויות שלו הם לאין שיעור בכל התפילה והתורה שעוד יהיה פה במבנה הגדול. העבודה פה נעשתה בצורה מאוד מקצועית, מלווה על ידי הקונסטרוקטור, וגם אני עצמי הנדסאי, והמחשבה פה על פרטים הכי קטנים, והושקע פה המון כסף, אנחנו עובדים פה תקופה מאוד ארוכה. גם בעקבות החשיבה על הפרטים הקטנים, חסכו פה מעל 1 מיליון שקל בפרויקט הזה. אני מאמין שתוך כמה חודשים נוכל להשלים את המלאכה ולסיים את הפרויקט הזה, כדי שכולם יכול להיכנס לפה ולהתפלל פה בבית השם. רבו ישראל, עכשיו שהגענו עד לשלב הזה, שבו אנחנו רואים את קירות בית המדרש עומדים, ואנחנו נמצאים כפסע מלהיכנס. חסר לנו דבר אחד, אנחנו צריכים 4 מיליון שקל כדי להיכנס. אם אנחנו נגיע ליעד, בעזרת השם, בתשפ"ו, אלול תשפ"ו, אנחנו נוכל להיכנס
לבית מדרש הגדול והמרווח, אם כל אחד ואחד מאיתנו יבין שהוא צריך לקחת את האחריות ולהיכנס בעול ולתת את החלק שלו, אז בעזרת השם, עוד השנה, אנחנו נגיד המלך בבית מדרש. אמן. ברכה לכל אלה שמחזיקים תירו. שהשם ייתן ברוך והצלחה בכל מי שמסלף בזה, בוודאי יהיה לו קצת לשמיים מהקדוש ברוך הוא, שיהיה לו כל הדברים הטובים שצריך. כל אחד יעזור כמה שיכול, באמת שיכול, עם לתרומות, כדי להתרים את החברים, להשיג הלוואות לחברים. מה שאפשר זה לא רואים הם בייס אלוקינו. כולם יברכו בכל ילדים איתם. אמן. גשמי ובטוחני. אמן. שבהצלחם שאתם ישמעי, הגדלתנו להדיר ולאבס כבוד שמיים. אמן.